אז מה קורה קלשרים? היום כאן בסרטון חדש נעשה טורניר אז יאללה בואו נתחיל. משחק ראשון. היום כאן הנקודות שלי. הוא לבל 9, איזה טוב. לא, יש לו פרינסס. וזק. איך ליאור עושה? רענוני? בקשר רענוני. מאיפה אני יודע מה זה רענוני? אתה עוד שוב. לא יודע. לא! זה לא מדביק אותי תודה. זה מדביק אותי לקיר. זה מדביק אותי לקיר. טוב, ישר עכשיו. לא! מאיפה יש את כל הלשנדר? לא! לא, דווקא. איזה דפוק. לא, לא יורה. נימי. אתה לא יודע לך. יש, הפרינסס. הוא כזה טוב שאי אפשר לנצח אותו. הוא מצחיק. שיט, לא כיוונתי בתוך הבניין שלי. הכי דפוק בעולם. אוי, שלא. ראית שתי מכות מוריד את זה, בלון מוריד את זה במכה אחת. לא נותן. אמרתי לך. די עם הספאקר. לא? כן. ואז הספאקר. ראית איזה גאון אני? הוא לא הוריד בניין. לפחות יש לו פרינסס. ותראה על זה. אתה לא יודע לשחק. עשינו משחק אחד. לא, שמים אותם עם זק, יש חזק, אתה רואה למה? לא, נכון חבי. לא יכול לזאת חביתי. לא, רק אל תיתן לו. לפחות רק בניין אחת תיתן לו. לפחות רק בניין אחד. הלך עליו. רוצה עוד משחק. טוב, אז להיום סיימנו את הסרטון. סתם. שמת לב שאין לי עוד תוכנה לעשות בסרטונים, רק בתוכנה של המשחקים הסרטונים. עכשיו אני אעשה בדק שלי. זה שלך זה. עם הפרינס והעמדה כזה. תראו את הדק. תראו כל מה שיש. איפה הלג'נדר שיש לך? אין לי שום לג'נדרי בכלל. אבל שאין לך 500 ילדים, אני באסה. בא לי להביא לך איזה לטמה. מה זה לטמה? זה לבל 9, זה משהו, הילד הכי טוב. נו באמת, חבל שאין זה עם השלחת טובים. חשבתי שאתה שם בדק פרינסים לטווינס. ולקרית מולהם ולקרית מולהם. שם מה תעשה את זה? מתכוננים לזה.
עכשיו זה רעיון. תשים סקלטון ארמי. לפחות. עוד חלומי. נשים. הלוואי שתשים זאפ אמן. זה משתפוף. שהיעדים דוקר בסכין. נו כבר, תשע לי זה רק כדי מגיע. תן לו בראש! יאו, אז ידעתי. זאב, יש לך מלכות אחי. לא. לא שתי בניינים, אין מצב שתי בניינים. לפחות שתן לך בניין אחד. לפחות תשים לי זאפ. אולי פשוט תשים סתם זאפ בראשי. אתה יודע מה? ככה אתה משחק איתי? ככה. כן, תזרוק חביב. ככה אני אשחק איתך. מאוד חביב. מה שני חביב? לפחות נגעת לו בראשי. לפחות אני בלעד איתי. לא, אין מצב שמשהו לך. עוד מעט אני אקפל אותך כמו בגל. תוכלי. אני אעשה לך את הישן בראשי. לפחות הוא נשאיר לשוטי. לפחות ימרו. טוב, עזוב. תראו, עכשיו תורי עם הדק שלי. תורך פעם נשים דק כזה. טוב, יאללה, תן. 4.1. חכה, מה יש פה? 4 נקודות. מה יש פה? הוא בסדר, תחליף אותו. בדיוק. עכשיו עם הדק הזה. אתם אומרים שנצליח, יאללה. עוד מעט אני אשחק עם דק של ארנה אחד. רק של ארנה אחד. שילך לעזאזל הילד הזה, הוא לבל 9, כולם פה לבל 9, אין לי מה לעשות פה. חכה. נשים זאפ כשתי נגיד. תודה לך. לא, מי שם סקלטון ארמי עליו. צוחק עליו. רק שתדעו, הוא הכי חכם שלי. גולם הכי חזק. אנחנו דבר. יש את עצמו. איזה חרא. איזה עגבניה. לפחות תקבל תיבה מאפן, אחי. של אפס מתחנות. אלוהים. למה עשית לנו את זה? נעשה עוד פעם את האתגר. לפחות בניין. טוב, שיבה תקשיבי. מה? לפחות בניין. תן בניין. עזוב, לפחות זה לא אומר בסרטונים השניים אני ניצחתי. מה עכשיו יש לי מזל? זבל. איזה תיבה של אפס מתחנות. מה יש? מה אתם אומרים אני אחבל? רק לא לג'נדרי, זה בטוח. זה בטוח. אני אקבל מה אתה אומר וויזה? אני אקבל את האש. איך ידעת? את האש הזה רציתי. טוב, אין מה לעשות, החיים קשים. עכשיו אני אעשה דק של ארנה אחד. אין מה לעשות. אין מה לעשות איתה. מה פה לארנה אחד?
יש לך בקושי דברים של ארנה אחת. כאילו, מה קיבלת? הנה. מיניפק כזה של ארנה, זה של ארנה 2. מיניפק כזה ארנה 0. טוב, לא, זה של ארנה 1, אמרת של ארנה 1. עזוב, אני עושה עם דברים מאפנים. כן, תשים סתם דברים עם קצת אליקסר. עד 3 אליקסר. חצים אתה חייב. מוסקטר זה מאיזה ארנה? שכחתי. לא, תשים דברים מ3 אליקסר. לא, מוסקטר זה מארנה 0. אני אמרתי שאני אשים דברים מאפנים. לא, תשים דברים. בסדר, די. חצים במקום בלון. וזאפ. רגע, אולי מיניפקה? סקייטון ארמי. לא, אני לא. אני עושה רק עם דברים מאפנים. כמו שאמרתי. למה באימון? לא יודע. אז תן באימון. לא, באימון? ברור, אני לא יודע מה יקרה. זה מה האימון? לא. אני לא שולחן. אני לא בסוף מיניפקה לזה. למה מתאים לך דברים? כמו חסתו. יש לו דברים כמו שלך. לא צריך להגיד. זה כמו בצ'יטים שיש לי. איזה צ'יט? זה הקלאש רויאל שהם שמים אותו דבר. לא. רציתי להגיד לכם שיש גם צ'יטים חדשים. צ'יטים יותר חדשים קלפים של קלאש אתה מדבר אליהם. למה הוא לא מדבר אליהם? לא עשינו את זה. את התקופה שלך? מיניפקה וסקייטון ארמי, ראית את זה בסרטונים? מיניפקה וסקייטון ארמי שהם באים ומורידים את זה. אני מקווה שתעשו